לא עכשיו, יש לזה זמן. והיום בחדשות עוד הורה שכח את בנו במכונית שנוסע לקניות. אורס מוצאתי במושב הצפון, זה קורה המון בזמן האחרון. ומתפן רמון נופלים בכל יום ראשון, בכל יום ראשון עם הבוכה. אבל זה לא נורא, אני לא יכול, אני לא יכול להתרגל בכל דבר שיש בטלוויזיה או בעיתון, זה לא משנה, כי אני לא יכול להתרגש בהכל יותר מיוש. Yeah.